שלום בוקר, לעיינה אברהמי, רגע, זה כאילו התנתק. קוסמטיקאית מומחית, מה שלום, שלומך? שלום, דליה, צהריים טובים. מעולה, מעולה, מעולה. כמו תמיד, כמו תמיד, איזה כיף. אז לגמרי. איילה התנדבה מזמנה החופשי לבוא ולהשתתף כאן בזום הזה כדי לתת לכן, הקוסמטיקאיות, ערך מוסף מאוד מאוד גדול ומשמעותי. איילה בעצם הצליחה במהלך השנים הרבות והניסיון הרב שלך, את הצלחת לבנות פרוטוקולים לטיפול פנים מלא בזמן קצר, ואיילה העבירה את ההדרכה הזאת המלאה במפגש פרונטלי של כל הקוסמטיקאיות שהיו בליווי, ובגלל שכל פעם מצטרפות חדשות וככה שואלות אותי ואומרות לי, כן, שמעתי שיש לך מישהי שיודעת והביאה הדרכה, אז אמרתי, נעשה את זה גם כאן עכשיו עבורה, וכמובן שכמו תמיד את הסכמת בשמחה ובחיוך ומכל הלב, ברור. אז כיף גדול. ובואי רגע נבין שהרבה קוסמטיקאיות היום בטוחות שטיפול פנים צריך לקחת שעה וחצי. למה? כי ככה הן רגילות, כי ככה לא, מטופלות. ככה התחלנו, ככה למדנו. נכון. פעם, אני למדתי לפני 30 שנה, מעל, כמעט. וכן, למדנו, שעה וחצי, בהתחלה אפילו היה שעתיים. לאט לאט צורך של מטופלות, לרדת בזמנים, אין להם זמן. אז כן, נכון. ירדתי לחצי שעה. יש לי גם טיפולים, אם זה אנטי אייג'ינג, אז אפילו פחות. אה, הכל תלוי במוצרים, שכמובן מאוד חשוב איך להכין את המטופלת. וכן, גם אקנה, אז אקנה לפעמים לוקח לי יותר זמן, 40 דקות, אבל אף פעם אני לא מגיעה לשעה. כולל פוטותרפיה, 7 דקות, 7 דקות מכל צד, יש לי את הביופטרון, מסיימת איתו כל טיפול, והוא כלול כמובן בסכום של הטיפול. הטיפולים אורכים חצי שעה, לא יותר, אין צורך יותר. אני לא עושה עיסוי, לקוחה שאומרת לי, וואי, אבל בא לי עיסוי, אני אומרת לה, יופי, לכי למעשה. המעשות זה התפקיד שלהן, הן עושות עיסוי. אני עושה כן החדרות, זה כן איזשהו תהליך של איזה 6-7 דקות של איזשהו החדרת מוצרים אחרי הטיפול, אחרי הניקוז, החדרה של אקסטרקטים. אבל כמו בכל טיפול שלנו הרגיל, היום הפילינגים מאוד מאוד קצרים, אין צורך להשאיר פילינג 10 דקות או רבע שעה. 2-3 דקות פילינג, אני עושה עד 6 פילינגים, חומצות זה מספיק, זה אפילו, יש כאלה שזה too much ואז אני עושה פחות, הכל תלוי במצב של העור של המטופלת. אם אבחון נכון והכנה נכונה, הניקוז הוא מאוד מאוד קליל, מאוד מהיר, אין צורך להתעסק עם זה יותר מדי. גם באקנה כשיש להם המון המון פומדונים, אם ההכנה היא טובה והריכוך הוא נכון וטוב, אין סיבה שזה ייקח יותר מ10 דקות. גם למטופל, מטופלת, זה כואב מדי, 10 דקות זה המון זמן לניקוז. אם עושים יותר מ10 דקות, הלקוחות מסכנות, הן כבר נורא סובלות. אז כן, אם עושים הכנה מאוד טובה, אין סיבה שזה ייקח יותר מ10 דקות. אז כל הטיפול עצמו לוקח 40 דקות גג, כשמתוכם יש את ה14 דקות של הפוטותרפיה, 7 דקות בכל צד, וזהו, מסיימת עם אקסטרקטים, והן יוצאות זוהרות, מאושרות, עם אור מושלם. הטיפול הרבה יותר אפקטיבי ממה שהיינו עושים פעם. היום הטיפול הרבה יותר חזק, יותר אפקטיבי, יותר פעיל. תלוי כמובן מוצרים, כל אחד עם מה היא עובדת. אני בטוחה שכולנו עובדות עם מוצרים שהם פעילים, שעושים עבודה עמוקה יותר לעומק, מוצרים שהם טרנסדרמליים, שהם חדירים, ובאמת עושים עבודה פנימית עמוקה יותר. גם מכשור אני לא עושה יותר מחצי שעה. יש לי את המזותרפיה של פינביטל, שהיא מזותרפיה מצוינת, גם איתה אין הרבה מה לעשות. חצי שעה וסיימתי, כולל פוטותרפיה. גם הטיפול של ה-RF, אין צורך לעשות יותר מחצי שעה. או האקסנפו שיש לי, מיקרופלזמה, גם חצי שעה. אין לי טיפולים שהם אורכים יותר מחצי שעה. אז קודם כל אני בטוחה שיש לא מעט קוסמטיקאיות שזה נשמע להם שוק והלם, אני גם זוכרת את זה כן.
מכירה פרונטלית, את זה. אבל איך זה יכול להיות, אבל איך זה יכול להיות, אבל איך זה יכול להיות. אני רוצה רגע להתייחס לזה בהיבט קודם כל המנטלי, ואז אחרי זה תמשיכי להתייחס לזה בהיבט המקצועי. אז קודם כל בהיבט המנטלי, כשאנחנו בטוחות, שאנחנו צריכות לתת, הרבה פעמים אומרות לי, כן, אבל הן משלמות לי ככה וככה כסף, אני צריכה להיות איתם לפחות שעה וחצי, יש כאלה גם שעתיים. ואני רוצה להגיד שהן לא משלמות על הזמן שלכן, הן משלמות על התוצאות שאתן על מצליחות הידע, להשיג. על הידע, על הניסיון. אני תמיד אומרת, לקוחה שאומרת לי, מה, חצי שעה 400 שקל? אז אני אומרת, כן, יש גם 20 דקות ב-1,000 שקל. נכון, אקסנט פרו אני עושה 20 דקות ב-1,000 שקל. נכון, זה לא קשור לזמן. אני תמיד אומרת, זה לא הזמן בכלל, לא מעניין אותך כמה זמן אני עושה. חשוב הידע שלי, המקצועיות שלי, כמה אני למדתי. אני ב30 שנה האלה למדתי כל שבוע. כל שבוע הולכת ללימודים, אני מתחדשת, גם הטכנולוגיה מאוד מתחדשת. אני לומדת כל הזמן משדרגת את הטיפולים, משדרגת מוצרים, מחליפה, אני אף פעם לא נשארת עם אותם מוצרים. כל טיפול שהיא תגיע, זה יהיה טיפול אחר, לא אותו טיפול בכלל. וכן, אני לוקחת לפעמים 1,000 שקל על חצי שעה. אז א', צריך לזכור שאנחנו רוצות לעבוד כמה שפחות זמן וכמה שיותר כסף. ודליה לימדה אותי להוריד זמנים ולהרוויח הרבה יותר. לפני שהתחלתי אצל דליה, עשיתי בקושי 20,000 שקל ברוטו, עבדתי 7-8 שעות לפעמים. היום אני עובדת 4 שעות, אני לא מוכנה לוותר על זה. עובדת 10 עד 12, 4 עד 6, אז יש את האפשרות לקבל גם את אלה שיכולים רק בבוקר, גם את אלה שיכולים רק אחר הצהריים, אבל אני מרוויחה, היום אני סוגרת ב100,000. מדהים, חודש אני סוגרת 100,000 שקל, יש חודשים שאפילו יותר, 130, 140, תלוי מה עשיתי באותו חודש. מדהים, מדהים, אבל מדהים. כן, לעבוד פחות, להרוויח יותר, זאת המטרה מראש. נכון מאוד, ואני רק אגיד, כשאתם שומעים את איילה עם הביטחון הזה והעוצמה הזאת, ואני נפעמת לשמוע אותך כל פעם מחדש, את יודעת, חמודה. אבל אני גם אגיד שגם הייתה עבודה לקראת המקום הזה, איזושהי כן, עבודה כן, דיגיטלית, אין וברגע ספק. שהגעת לשם אין ספק שהפן המקצועי שלך, שהוא לגמרי שלך, שאת משקיעה בו כל כך הרבה, אין שבוע שאיילה לא מכשירה את עצמה, שהיא לא נכון, מדייקת, שהיא לא לומדת, שהיא לא זה, וזה שאת מבינה שזה משהו שצריך להיות מתומחר במה שהמטופלת משלמת, זה משהו שאני רוצה שכולן ישמעו אותו טוב טוב, אוקיי? נכון. ההכשרה שלכם, הניסיון שלכם שווים הרבה מאוד כסף. אני יודעת שזה לא פשוט לעשות את הסוויץ' המנטלי הזה קודם כל ב5 דקות, זה מצריך יותר עבודה, אבל זה שאתם עכשיו מקשיבות וצופות ומבינות שזה אפשרי, זאת התחלה של דרך נפלאה עבורכם. איילה, את יכולה ככה טיפה לפרט איך הולך סדר של טיפול כזה? הלקוחה מגיעה אלייך, מה את עושה לה? מה הם השלבים? הכל אני אפרט. שלבים, שלב ראשון, ניקוי ראשוני, או חלב פנים, או שמן הידרופילי, או סבון, כמה סבונים יש לי על העגלה. שוב, תלוי באבחון של העור. תוך כדי אני גם שואלת אותה, אין אצלי 10 דקות לפני, באות, יושבות, עושות אבחון, לא. האבחון שלי מתבצע על המיטה, שואלת אותה בינתיים שאני מכינה אותה סרט וזה, שואלת אותה אם יש לה רגישויות, אם היא רגישה למשהו, אם היא חדשה אז אני כמובן שואלת אם היא מורגלת בחומצות וכאלה. אם היא לא מורגלת בחומצות אז אני אעשה עדין יותר, אם היא מורגלת בחומצות אני אעשה חזק יותר, ולפי הצורך. הפילינגים, החומצות יהיו, יש כל מיני, אז אני עובדת גם עם קובי, גם עם חווה, גם עם 2080 וגם עם ביופפטיקס, לפי הצורך של העור שאני רואה מטופלת באותו רגע, אז אני אעשה את הפילינגים. כל פילינג לא צריך להיות יותר מדקה-2 כשאת עובדת בפילינגים שהם באחוזים גבוהים. KB פיור, לא, אם לא אמרתי אז גם אני עובדת עם KB פיור. יש את הפילינגים העמוקים יותר, שזה אפילו פחות זמן, פילינג אחד, אספירולינה,
או האקספו של קובי, שהוא ממש 2-3 דקות ואני מסירה וזהו. מרככת, יש שוב כמה סוגי ריכוך, והוצאת קומדונים, ניקוזים ומסכות. כל המסכות שלי, אין לי מסכות נשטפות על העגלה. כל המסכות שלי הן מסכות נספגות, נשארות לאורך כל היום, אני משחררת עם המסכות. בסוף בסוף וזאת נקודה מאוד אקסטרקטים. מאוד חשובה. זאת הנקודה הכי חשובה, כי לא נשארים רבע שעה 20 דקות עם מסכה. אין למה. בהתאמה אישית כמובן, יש את המסכות הנספגות לאור השמן, יש לאור הקנטי, יש לאור היבש, לאור המבוגר, תלוי מה, הכל תלוי באבחון של האור. כמובן שאת צריכה להיות ממש טובה באבחון של האור, לדעת מה את מתאימה לכל אחת, לפי ריכוזים, לפי מה היא צריכה להזין יותר, לכווץ יותר, הכל מאוד אינדיבידואלי מאחת לאחת כמובן. אוקיי, זהו, נורא פשוט. באמת, זה נפלא. אפשר לעשות טיפולים כאלה גם ברבע שעה. אני מעריכה את הטיפול בגלל הפוטותרפיה ב14 דקות. רגע, תכלס. זאת אומרת שכל מה שדיברת עכשיו, כולל ניקוזים, כולל פילינגים, אני לא קמה מהמיטה, אני איתה מהרגע שאני מתחילה עד שאני שמה אותה בפוטותרפיה. ברגע ששמתי אותה בפוטותרפיה, אחרי הכל, אני מבחינתי סיימתי איתה, אני עוברת לחדר השני, לעוד זאת לקוחות. אומרת שהטיפול כולו אורך 15 דקות, איילה? זה מה שאת אומרת? בערך 15-20 דקות. לאקנה קצת יותר, לוקח חצי שעה ועד עוד 14 דקות פוטותרפיה. אני לא משחררת אף אחד בלי פוטותרפיה. אני חושבת שזה פיניש מצוין לכל טיפול. מדהים. עכשיו אני רוצה רק לחדד, בטיפול הקלאסי את בעצם לא משלבת אף טכנולוגיה מעבר לפוטותרפיה. אני יודעת שיש נכון. כאלה שמשתמשות, אומרות לי, לא, אני משתמשת ב-RF קצת, זה עוזר לי לא, בטיפול, אני משתמשת בזה. לא, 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 לא. RF זאת סדרה, אני לא עושה RF ללא סדרה. אם היא רוצה RF זה יהיה בסדרה, אקסנט פרו בסדרה ומזותרפיה בסדרה. סתם טיפול ככה, רוצה מישהי זוהר, טיפול זוהר כזה וזה, אז יש לי במזותרפיה יש מחטים שהם בננו, הם קטנים קטנים ואז זה יותר שיוף, וגם זה יותר, 20 דקות, אין צורך יותר מזה. פילינגים קצת, שיוף עם המזותרפיה וזהו. הטיפול עולה 600 בגלל האמפולה. מדהים, ואני אחדד ויגיד שהלקוחות של נעמה הם לקוחות שבויים. איילה. איילה, סליחה. שלא מחליפים את איילה בעד שום הון שבעולם. אפשר לראות את זה בכל פוסט שאת מעלה את 100 תגובות נכון, ישר של כל הלקוחות נכון. שמתות ואוהבות אותך, וזה לא סתם. באמת, את זכית בזה ביושר, וזה רק תודה. מחדד עד כמה ההערצה של הלקוחות אלייך לא קשורה וואי, בכלל. אני חייבת לספר משהו. בבקשה. הבן שלי אתמול היה אצלי ואומר לי, אמא, את יודעת, יש לנו בגן של הילדה קוסמטיקאית, את מכירה אותה, סברינה? אמרתי, שמעתי עליה, לא כזה מכירה אותה. אז הוא אומר לי, אל תשאלי. אמרתי לה שאת אימא שלי, אז היא אמרה לי, וואי, אתה יודע מה החלום שלי? שאני אהיה גדולה? שאני אהיה איילה הקוסמטיקאית. איזה מחמאה, את איזו לא מחמאה. מבינה איזה חמודה, כמה צחקתי. היא צעירה, התחילה לפני 3 שנים. אמרתי לו, יכולה להיות, מה זאת אומרת? זה הכל עניין של רצון, מה היא רוצה ומה היא צריכה. כן, החמיא לי, חמודה. מאוד מאוד מחמיא, ובאמת העניין הזה, זה שאת עושה טיפולים קצרים, זה לא אומר שאת לא נותנת את הלב ואת הנשמה שלך ללקוחות שלך. זאת אומרת, לגמרי, אנשים לגמרי. מתבלבלים, מטפלים, הרבה פעמים מתבלבלים, בין הזמן שמקדישים ללקוח, לבין כמה ערך הוא מקבל מהם. וזאת נקודה שמאוד מאוד חשוב להבין אותה. איילה נותנת ערך מטורף ב-30 דקות או ב-20 דקות או ב-40 דקות האלה שהיא עם לקוח, וגם אתן יכולות לתת ערך מטורף. הערך שלכן לא קשור בזמן הטיפול, נכון, הוא קשור בניסיון, בידע, במומחיות שלכם, בתכשירים, בחומרים שאתם משתמשים ויודעות להשתמש בהם,
ואני חושבת שהעובדה הכי משמעותית לזה, זה באמת ההיקף של הלקוחות החוזרים שלך, שחוזרים לגמרי. שוב ושוב ושוב, וממליצים ואוהבים ומעריצים ומפרגנים והכול. ההפך, אני רוצה להגיד, מעבר לזה, מטופלות חדשות מגיעות אליי כי הן שמעו מלקוחות שלי שאני עושה טיפול בחצי שעה. רוב המטופלות היום החדשות מגיעות כי אני עושה טיפול בחצי שעה. אנחנו בעידן, כולם צריכות לזכור שאנחנו בעידן של סיפוק מיידי. הן רוצות עכשיו, הרגע ומהר. אין להן סבלנות להישאר במיטה. אפילו יש מטופלות שאומרות לי, איילה, לא צריך 7 דקות. עשי לי 4 דקות כל צד את הפוטותרפיה פוטותרפיה. ותשחררי אותי כבר. כן, זהו, הן רוצות מהר מהר. סיפוק מיידי, אין להן. היום כולם רוצות הכל מהר, זמין, עכשיו ולצאת. נכון מאוד. יפה וזוהרת. הסרת מעצמך, הסרת מעלייך את תפקיד המעשה, את תפקיד המפנקת, נכון. את פשוט הבנת שזה לא התפקיד שלך, התפקיד שלך זה לטפל בפנים בצורה הטובה ביותר, המקצועית ביותר. ברגע שאת הבנת את זה ואת שלמה עם זה, הלקוחות שלך שלמות עם זה. אין ספק. בהחלט עושה עבודה נפלאה, כל הקטע הזה בכלל, של לעשות טיפול קצר, הן כל כך אוהבות את זה. בהתחלה זה קצת נראה להן מוזר, אבל הודעתי מראש, בהתחלה שעברתי לטיפול קצר, הודעתי מראש שלמדתי ופיתחתי טיפול חדש בעזרתה של מרינה אומנסקי, יש לציין. היא לימדה אותי את השילובים הכימיים, למדתי אצלה כימיה והיא לימדה אותי את השילובים של מה אני יכולה לשלב כדי לשדרג את הטיפול למצב מהיר יותר. וכן, הן אוהבות את זה, הודעתי מראש, בהתחלה כשקבעתי תורים, כתבתי מראש, הטיפול הוא קצר עד חצי שעה, עד 40 דקות, טיפול אפקטיבי יותר, יעיל יותר, פעיל יותר, עם תוצאות הרבה יותר טובות, באמת התוצאות שלו הרבה יותר טובות. אין אני גם ספק. רואה את ההודעות ששלחות לי מטופלות למחרת בבוקר, וואו, יאללה, איזה אור קמתי בבוקר, את יודעת, כאלה של וואו, בחיים לא היה לי כזה אור יפה, עכשיו אני מרגישה טוב, אני יכולה ללכת בלי איפור, זה מחמאות הכי אני טובות גם בשבילי. רואה את שהן התגובות הולכות האלה, בלי, לא רק בוואטסאפ שלך, הן מופיעות גם בפייסבוק שאת כן, מפרסמת. כן, בגוגל, בפייסבוק, כן. נכון, נכון. וכאן חשוב להגיד, שקודם כל מבחינה עסקית כמובן, כמובן שזה המודל הנכון ביותר, המדויק ביותר, הטוב ביותר, גם לטובתכם וגם לטובת המטופלת שלכם. עכשיו אני יודעת שהרבה מכן שצופות בזה עכשיו מאוד מאוד רוצות, ואולי עדיין מרגישות שהן לא יודעות בדיוק איך עושים את זה, ובדיוק בשביל זה לאיילה יש גם קורסים מצומצמים שהיא פותחת 5 תלמידות, נראה לי, כן, בכל קורס 5 כזה, תלמידות. של 5 תלמידות שמגיעות לאיילה, שואלות, רואות בדיוק באיזה חומרים היא משתמשת. אני רק אגיד שהפרוטוקולים האלה המדויקים באמת, וגם את נתת פה כמה וכמה חברות, אני בטוחה שכל אחת גם תמצא את החברה שלה ושאת תדעי להסביר לה בדיוק. בתכלס אפשר לעשות עם כל חברה, לא משנה איזה. נכון, נכון, צריך נכון, רק לדעת מה להבין, לעשות רק לכל צריך לדעת בדיוק. מטופל. נכון. אז אם יש כאן מישהי שצופה ומרגישה שהיא רוצה להגיע לעוד הכוונה ולעוד דיוקים ולראות את איילה ממש עושה את הטיפול הזה פנים מול פנים, אני יכולה להגיד לכם שאני כמובן מאוד מאוד ממליצה. אוי, קחו תודה. בחשבון שמספיק שאתם תקצרו לכם משעה וחצי, אפילו לא לחצי שעה כמו שאיילה מדברת. תקצרו לכם משעה וחצי לשעה. תחשבו כמה זמן אתן חוסכות כל יום וכל חודש, וכמה הזמן הזה הוא שווה ערך. אז אני רוצה להגיד, איילה, באמת תודה מכל הלב איזה על כיף. תודה על הלב לך, תודה הרחב, לך. באהבה גדולה, על הלב הרחב והשפע. זה לא מובן מאליו בכלל שקוסמטיקאית שפיתחה
פרוטוקול כזה לטיפול ושיטה כזאת של טיפול מוכנה ושמחה אפילו לחלוק את השיטה הזאת עם כולם, זה לא מובן בשמחה. מאליו זה בא בכלל. מרצון של קוסמטיקאיות, הן ביקשו אני ממני. יודעת, כן, בוודאי, ברור לי זה שזה בא התחיל מרצון של מזה. קוסמטיקאיות. כן, אני כל הזמן מקבלת פניות בנוגע לטיפול הקצר, והיא אמרה לי, מה, דליה, מה, אני אציע את זה? אמרתי לה, ברור שתציעי את זה, מה זאת אומרת, אם מחפשות ורוצות, למה לא? כן, אה, אז, נעשה. אז אז את מציעה את זה, וזה מדהים, ואני חושבת שגם מה שהיה כאן מבחינת הסדר טיפול שפירטת, מבחינה מנטלית, קודם כל להבין שזה אפשרי, בואי, זה הדבר הראשון אפשרי. והמשמעותי ביותר, להבין שזה אפשרי, זה לא חלום רחוק, זה משהו שיכול להיות בהישג יד של כל אחת שתחליט שזה מה שהיא רוצה. אז אכן. רבה. יש עוד משהו שאת רוצה להוסיף, לחדד, להגיד? אני חושבת שאמרנו הכל. מדהים. תודה, תודה אהובה. תודה לך, דליה. תודה רבה. טוב.